כן, לאכול יש כוח, לרוץ אין כוח. לטפל ברצון הזה? באיזושהי צורה... מה שאתה אומר זה כיוון נכון. אני רגע אחד רוצה להסביר משהו, שנייה. בעיקרון, יש פה מסר שאני מנסה להגיד. זה עובד ככה. אם אתה תקום בבוקר, בן אדם קם בבוקר, ויש לו תחושה של ביוס מכמות המשימות והדברים שהוא צריך לעשות באותו, ולא אין לו חשק. נכון? לפעמים. לפעמים אתה קם בבוקר, אתה אומר, עכשיו מה יש לי, אני צריך לטפל בזה, לטפל בזה, לטפל בזה, ואין לי כוח, ולא בא לי, וזה וזה וזה. עכשיו יש פתרון. הפתרון הוא כזה. מה הפתרון אומר? אם אין לך חשק להתאמץ, אל תבקש במציאות להתאמץ עבורך. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. עכשיו, מה אתה צוחק? זה מפה. נכון, אבל למה זה מצחיק עוד יותר, אה? לא, מה אמרת שחשבת על זה? לא, לא. לא, לא, אמרת משהו. לא, כששאלת את זה, ישר... לא, אז למה לא נתת את התשובה? אני לא יכול להיות כל כך ברור. התפלאתי, זה ברור. למה שאלת, התפלאתי איך זה לא היה ברור. אני מסביר משהו פשוט. אם אתה לא תבוא למציאות בתלונות, היא לא תבוא אליך בתלונות. אם לא תגיד למציאות, אני מבקש שתשתני, היא לא ביקשה ממך להשתנות. אתה רוצה לאכול כמה שבא לך? תוכל. רוצה לא לעשות ספורט? אל תעשה. המציאות לא אמרה לך, תעשה ספורט. איפה מתחילה הבעיה? שאתה אומר, לא מתאים לי המציאות הזאת שאני אוכל וזה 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 ומשמין. לא מתאים לי. אני רוצה שהמציאות תשתנה. אני רוצה לאכול ולא להשמין. המציאות אומרת, אתה מבקש ממני להשתנות, נכון? אין מה, תשתנה כמה אתה. במקום לנוח, קום תרוץ. אתה אומר, לא, אין לי כוח להשתנות. אתה מצאות לך, גם לי אין כוח להשתנות, אבל הוא חצר שמן. אומר, לא, אבל אין לי כוח. גם מצאות אומרת, גם לי אין כוח. זה אותו דבר. מה אני מנסה לומר? מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר כזה דבר. אם אתה לא תבוא בתלונות למציאות, היא לא תבוא אליך בתלונות. מה זה אומר, לקבל את המצב כמו שהוא? כן. מתי בא אליך? אתה רוצה... לא, מה שאני מנסה לומר זה בהפוך על הפוך. כשאתה בא למציאות בתלונות, אוטומטית אתה מרגיש שהמציאות באה אליך בתלונות. לא. ברגע שאתה מתלונן על המציאות, מה זה אומר מתלונן? אתה אומר, מציאות, למה את כזאת ולא אחרת? אולי תשני משהו? זאת אומרת, אוקיי, אוקיי, הצעה מעניינת. מה דעתך שאתה גם תשני משהו? זה הרב, אין לי כוח, מה, אני צריך להתאמץ? המציאות אומר, גם לי אין כוח להתאמץ. זה אותו דבר. לא, ומה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, שבכל פעם שאתה מתלונן על מאמץ, במקום להתלונן על המאמץ, תתלונן על זה שרצית לשנות המציאות. כמו שמישהו בא לבקש ממני איזו בקשה, ואז אמרתי לו, אין בעיה, תקבע פגישה ותשלם. מה, עכשיו אני צריך לשלם לך? אמרתי לו, אתה לא חייב, אתה יכול לקבל את המציאות איך שהיא. אתה לא צריך אותי ולא צריך לשלם כלום. מה, אתה רוצה ממני? תקבל את המציאות וסע לי שלום. לא, אני לא מוכן לקבל את המציאות. אז תתאמץ. זה מה יש. כאילו, מה השכל שבדבר? אתה אומר, מה המציאות דפקה אותי, עכשיו אני צריך להתאמץ? לא, אתה לא צריך להתאמץ. אם תפסיק להתלונן, אתה לא צריך להתאמץ. אף אחד לא ביקש לך להתאמץ. אם לא בא לך להתאמץ, תפסיק להתלונן. לא תתלונן, לא צריך להתאמץ. אבל מה אתה עושה? להתלונן יש לך כוח. להתאמץ אין לך כוח. לא רוצה להתאמץ. לא רוצה להתאמץ, אל תתלונן. קבל את עצמך איך שאתה, אף אחד לא מבקש ממך כלום. ביום שאתה אומר, אני מקבל את עצמי איך שאני, ואתה רואה, קיבלת פטור מכל המשימות. אתה לא צריך יותר אפילו ללכת לאכול, אתה לא צריך. אבל מה אתה אומר? לא, לא מתאים לי, מה, אני אהיה רעב וזה? איך תתאמץ, אה? איזה דבר, אנחנו כל הזמן בנויים מלא רצונות. מה זה, כאילו לקבל, אז אתה אומר כאילו לבטל את כל הרצונות. אני לא אמרתי לך לקבל את המציאות, אני מנסה להסביר משהו אחר. המטרה של מה שאני אומר היא לא להגיד לך מה לעשות, היא רק להראות לך שבכל פעם שאת מתלוננת על המציאות, תחפשי איפה את מתלוננת עליה. אני לא אומר לך תקבלי את המציאות או אל תקבלי אותה. אני מנסה להעביר מסר, בכל פעם שיש לך איזה ביקורת על המציאות, למה המציאות עשית ככה? למה אני עכשיו צריכה להתאמץ? את לא צריכה להתאמץ. אל תתלונני ואת לא צריכה להתאמץ. המציאות לא אמרה לך, שני אותי, ועכשיו את אומרת, טוב, אין לי כוח בשבילך. לא, את אומרת למציאות, אני לא רוצה אותך, ואז המציאות אומרת לכם, תתאמצי. זאת אומרת, אין לי כוח להתאמץ, אז אל תתלונני. אם הבן אדם מרגיש שהוא צריך להתאמץ, הוא אומר, אין לי כוח להתאמץ, המציאות דפקה אותי, סליחה, אף אחד לא דפק אותך, אל תתלונן, וסע לשלום, אתה משוחרר. זה הכל. אבל אתה לא מוכן לקבל את המציאות, ואז אתה עכשיו מתלונן.
מה אתה אומר? מה אתה מבין? תחזור למה שאמרת? לא. מה שהבנת מה שאמרתי. אני בא לא מנסה לראות איך... איך זה קשור אליך? זה אומר שהמציאות זה אני בעצם. מה? אה. במיבט מסוים. המציאות ואתה זה בכלל אותה אישות. אתה רוצה משהו ואתה בכלל אין למה אתה רוצה את זה. אני רוצה שזה יותר קל. זה כמו שאחד התלונן על איזה משהו. שהוא בן אדם רע. מה שאני אומר זה בית מסוים. ואז אמרתי לו, אה? הוא התלונן שהוא חושב שהוא בן אדם רע. אמרתי לו, אבל איך אתה יכול להיות בן אדם רע? הכל מאלוהים, לצורך העניין. הוא אמר לי, לא, אבל אלוהים נתן לי בחירה. אמרתי לו, אוקיי, אז אם אתה בחירה, תשנה את זה. הוא אומר, אבל אני לא יכול לשנות את זה. אמרתי לו, אז אין לך בחירה. הוא אומר, לא, אני יכול לשנות את זה, ואני לא משנה את זה, אני בוחר ברע. אמרתי לו, אז תבחר בטוב. הוא אומר, לא, אבל אני לא יכול לבחור בטוב. אז אם אתה לא יכול לבחור בטוב, אז אין לך בחירה, אז מה אתה רוצה? לא, אני בוחר ברע ואני רוצה לבחור בטוב. אז שנה. אז כאילו אם זה בחירה שלך, מה אתה מתלונן? כי מבית מסוים אתה המציאות ואתה אלוהים, אתה רוצה שיהיה ככה ואתה מתלונן, אבל לא רוצה, תשנה. אבל לא משנה, זה כבר היה יותר פילוסופי. אני אומר ברמה הפרקטית, כל פעם שיש לך תלונה על המציאות, כל פעם שאתה מרגיש שאתה צריך להתאמץ ואין לך כוח, יש לך דרך מאוד פשוטה לא להתאמץ. פשוט תפסיק להתלונן. אז אתה אומר, לא, אין לי כוח לא להתלונן. אז תמשיך להתאמץ. זה קשור לנושא של הדדיות. אתה מצפה שהמציאות תשתנה עבורך, תשתנה אתה למענה. אל תצפה שהיא תשתנה עבורך בלי מאמץ. אבל מה הבן אדם רוצה? בן אדם אומר, לא, אני רוצה שהמציאות תשתנה עבורי בלי שאני אתאמץ. המציאות אומרת, אין בעיה, גם אני רוצה שאתה תתאמץ ואני לא אשתנה עבורך. אותו דבר הפוך. אני לא רוצה שהמציאות תשתנה. אני לא רוצה שהמציאות תשתנה לבד. עם מאמץ. יכול להיות, באופן אקראי, אבל לא בטוח שזה יהיה איך שאתה רוצה. המציאות בכל מקרה משתנה לבד, אבל לא בטוח שזה מה שאתה רוצה. משקיע מאמץ הזה כן יכול להשתנה. נכון, תלוי בכמות המאמץ. אני חוזר ואומר עוד פעם, מהות המסר היא כזאת. אל תאשים את המציאות, או אל תאשים רק את המציאות, בזה שאתה מרגיש שאתה צריך להתאמץ. תאשים גם את עצמך על זה שאתה מתלונן על המציאות. כי אם לא היית מתלונן על המציאות, גם לא היית מרגיש שאתה צריך להתאמץ. הסיבה שאתה מרגיש שאתה צריך להתאמץ, זה בגלל שאתה מתלונן על המציאות. כל פעם שאתה אומר, אין לי כוח עכשיו להתאמץ, למה נפלו עליי כל המשימות האלה? אדוני, אף אחד לא יפיל לך את המשימות האלה, מי שפיל אותם על עצמך זה אתה. אם תגיד, אם אין לך כוח להתאמץ, תגיד לעצמך, אני מקבל את המציאות איך שהיא, באותו רגע אתה יכול להמשיך לישון. זהו. אתה אומר, לא, אני לא מוכן לקבל את המציאות איך שהיא, מה פתאום שאני אקבל אותה איך שהיא? המציאות אומרת, אוקיי, אני משתתפת בצערך, קום בבקשה תעבוד. זהו. אבל מי התחיל? עכשיו מי התחיל? מי התחיל? לא, אני חושב בצירות. כמו ילדים בגן, הוא הוציא לי לשם קודם. כאילו, מי התחיל או מי יכול להפסיק? למה אני מזרונן? כי... מי יותר בוגר? מי יותר בוגר? גילון, מה? מה המציאות עשתה לך? תגיד לי, מה, היא חייבת לך משהו? מה המציאות עשתה לך? היא רוצה לעשות משהו. מה, היא באה לך ואומרה לך מה אתה תעשה? יש לי שאלה, לך יש בחירה? יש לך תחושת בחירה? כן, כן. יפה. אתה שולט בהכל? לא. יפה. אתה שולט בחלק מהדברים? כן. תן לך דוגמה. מרגיל. תן לך דוגמה. אתה רואה פה עכשיו את זה? מי שם את זה פה עכשיו? המציאות, נכון? אתה יכול לבוא לשנות את זה? נכון. המציאות מתלוננת למה אתה משנה דברים? אומרת לך, תפסיק לשנות? לא. אז למה אתה מתלונן שהיא משנה דברים? מה, לפני שאתה מוזיז את זה, אתה שואל את המציאות, זה מתאים לך? לפעמים כן, לפעמים כן. אתה אומר, אתה... לפעמים כן תלונן. באמת? מה, אתה עשית פעולה ומשות אמרה לך, אל תעשה? לא, אבל אני עושה פעולות מסוים. פשוט עושה מה שאתה. אתה עושה מה שאתה רוצה, תראה, אתה עושה מה שאתה רוצה, ומשות עושה מה שהיא רוצה. תקשיב. לפני שאתה עושה פעולה, האם אתה מברר מה המשות מעדיפה שתעשה ולפי זה אתה עושה, או שאתה עושה מה שבא לך? עושה מה שבא לך. יפה. גם המשות מתייחסת אליך אותו דבר. כשהיא רוצה לעשות משהו, היא קודם כל עושה, אחר כך מה אם תדפק, תדפק, בעיה שלך. אם מתחשב במציאות, כן, אבל מה אתה תגיד לעצמך, אני לא עושה שום דבר, עד שאני לא מברר אם המציאות רוצה שאני אעשה את זה או לא. מה זאת אומרת להתחשב במציאות? באופן טבעי תחשב. עכשיו נגיד,
קמה והולכת, סתם, טיילת. את בודקת, רגע, אולי המציאות רוצה שאני אהיה פה ולא שם. את עושה את הבדיקה הזאת, את אומרת, מה עכשיו מהמציאות? אני רוצה להיות שם, אני הולכת לשם, נכון? כן. את בכלל לא חושבת על זה, מה את חושבת? מה המציאות רוצה? זה יכול לעשות עכשיו את זה. את שואלת מה המציאות רוצה? מה בא לי? את לא חושבת אפילו, כאילו, מה זה מהמציאות רוצה? אני רוצה, אני הולכת. אני באמת לא מבינה מה זה המציאות רוצה. נכון, זה גם המציאות מתייחסת אליך אותו דבר. אני לא מבינה מה זה מה היא רוצה. מה זה מה היא רוצה בכלל? מה אני רוצה? מה אכפת לי מה היא רוצה? זה אותו דבר. יש לה רצון למציאות בכלל? ולך יש רצון שאת הולכת לשם? יש. אז גם לה יש. אם אין לה רצון, איפה לך יש רצון? לא משנה, זה בסוף אותו דבר. אני מנסה להגיד גם המציאות מהפרספקטיבה שלה, כשהיא רוצה לעשות משהו, היא עושה. היא לא בודקת מה מתאים לך. עכשיו, מה את... זה הכל מטאפורי. מה את אומרת למציאות? סליחה? מה את עושה דברים בלי להתעץ? לפני שאת מחליטה אם להוריד גשם, תשאלי אותי, מבין, לקחתי מטריה או לא, נכון? מה את פתאום הורידה גשם? רגע, התקשרת, יש מטריה, אין מטריה, מה את רוצה? תבדקי, מה אני רוצה? לפי זה תשני, לפי זה תעשי מה את רוצה, נכון? כמו תעצי איתי. המציאות אומרת לך אותו דבר, אתה לפני שאתה משנה דברים, שאתה מחליט עכשיו לבנות בית איפשהו. שאלת את המציאות, אולי המציאות רוצה שיש שם שדה. מה אתה בונה שם בית? עכשיו נגיד, אתה מכנה את הרכב איפשהו, אולי פשוט רוצה שיהיה שם אוויר. מה אתה שם שם רכב? מה אתה משנה דברים? איך אתה יכול לדעת? כן, איך אתה יכול לדעת את הדברים האלה? שאלה אחרת. תברר, ואיך המציאות יכולה לדעת מה אתה רוצה? למה שלא תוכלי לדעת? זאת אומרת, איך אני יכולה לדעת מה המציאות רוצה? אני לא היא, נכון? אני באמת יכולה לדעת מה המציאות רוצה. נכון, ומאיפה המציאות יכולה לדעת מה את רוצה? גם היא לא את. איך אפשר לדעת מה המציאות רוצה? תיאורטית, לא יצא שאת אומרת, אני רוצה לדעת מה המציאות רוצה. נגיד, מה זה אומר לדעת מה המציאות רוצה? הכוונה לשאול, מה אם את, קודם כל, אני אשאל, תן דוגמה, נגיד שהמציאות הייתה... לא, בוא נלך הפוך, נגיד שהמציאות הייתה רוצה לברר מה אתה רוצה. היא אומרת, איך אני יכולה לדעת מה הוא רוצה? אני לא יכולה להתחבר לראש שלו, אני, זה אני הוא, זה הוא, מה אומרים לה? תנסי לחשוב, מה נראה לך שהוא רוצה? מה נראה לך שהמטרות שלו? מה נראה לך, ואיך הדבר הזה משפיע על המטרות שלו? אם אתה רוצה לדעת מה המציאות רוצה, זה בעצם לשאול את עצמך, מה משמעות החיים? מה מטרת המציאות? למה המציאות עושה דברים? אני יודע, אני חייב לדעת. המציאות יכולה לדעת מה אתה רוצה. אתה יודע מה המטרה שלך? גם לא, נכון? אז איך המציאות יודע מה המטרה שלך? וגם אתה לא יודע מה המטרה שלך. איך אנחנו... אתה הבנת מה אני אמרתי? כן, אבל... מה אתה אומר? אתה אומר, איך אני יכול לדעת מה המטרה של המציאות? אפשר לדעת תשובה מה המטרה של המציאות, נכון? וגם המציאות שואלת, איך אני יכולה לדעת מה המטרה שלו? אפשר לדעת מה המטרה שלו? וחקרנו, חקרנו, חקרנו, וגילו שגם הוא לא יודע מה המטרה שלו, שאין תשובה מוחלטת, אז מאיפה היא תדע? איך היא יכולה להתאים את עצמה לרצונך אם אין לך רצון מוגדר בסוף? אני מנסה להראות שזה מקביל אותו דבר. כל טענה שתביא למה אתה לא יכול להבין את המציאות, בדיוק אותו סיבה המציאות לא יכולה להבין לך, כי אתה רשות נפרדת. אתה רשות, תראה, אם אתה אומר אני לא קיים בכלל, אני והמציאות זאת הישות, אז לא אמור להיות קונפליקט מלכתחילה. אם אתה והמציאות זאת הישות, אין קונפליקט. המציאות עושה מה שהיא רוצה, אתה עושה מה שאתה רוצה, וזה נגמר הסיפור. לא, סליחה, לא נכון. אם אתה והמציאות זו אותה ישות, אז כל מה שאתה רוצה זה המציאות רוצה, כל מה שהמציאות רוצה אתה רוצה, אין פה קונפליקט. אלא מה, אתה אומר, לא, אני יש לי את הרצונות שלי ואת הבחירה שלי ואת השטח שלי, המציאות יש לה את הישות שלה ואת הרצון שלה ואת הבחירה שלה. עכשיו, כל מה שאתה לא יכול להבין אותה, גם היא לא יכולה להבין אותך, זה אותו דבר. אתה אומר, אבל היא בראה אותי, שהיא תבין אותי, נניח. אבל זה לא נכון, אבל היא לא אתה. אתה יכול להגיד, כן, אבל היא בראה אותך, אז תבין אותה, אבל אתה חלק ממנה, אז תבין אותה. גם כן אותו טענה. איך יוצאים מהפלונטר הזה? יפה, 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 יפה. איך יוצאים מהפלונטר? על ידי שאתה לוקח אחריות, קח אחריות. לא בא לך להתאמץ, אל תתלונן. אתה אמרת, המציאות התחילה, נכון? אבל אמרתי, זה לא משנה מי התחיל. גם אתה התחלת, אנחנו פשוט יכולים להגיד, לא נכון, הוא הראשון שהתחיל לשנות דברים. הוא התחיל להוזיז את הכיסא לשם, את זה לשם, את זה לפה, פתאום הוא אומר, לא מתאים לי, למה נפל עליי זה? ואתה, מה קרה, מה, וכל הפעולות שעשית לפני כן ביררת אם זה טוב או לא טוב? שאלת, אמרת, לא, מה זה טוב או לא טוב, אני אעשה מה אני רוצה וזהו. כשאתה עושה פעולות ביום יום, אתה בודק אם זה טוב או רע, על כל פעולה שאתה עושה. אתה עכשיו נגיד עושה ככה עם האצבע, אתה בודק עם מה המציאות רוצה, אתה שואל, תראה איך זה משפיע עליה. למה המציאות לא בודקת? למה שאני בודק? סבבה, fair enough, אתה לא בודק, כאילו תבדוק, אל תתלונן. אבל מה יקרה, יכול להיות שאתה תעשה משהו, ואז היא גם תעשה מה שהיא רוצה, ואז תגיד, רגע, מה פתאום היא דופקת אותי? באמת, ומה אתה עשית קודם? יש לי שאלה בעניין הזה. יש שם
מושג כזה שנקרא קארמה. עכשיו, איך הוא נכנס? כאילו, יש לו משמעות או שזה סתם? כן, זה מה, עכשיו דיברנו בדיוק על קארמה. מה זה קארמה? קארמה זה כאילו, זה לא אומר שאם אתה עושה משהו... רע, זה יחזור לך בסיבוב אחר כך. זה מה שדיברנו עכשיו, אם אתה תתלונן על המציאות, בקרמה שלך זה ידפוק אותך. זה הקרמה הכי גדולה, תסתכלו. קרמה בעיקרון, זה אם נגיד עשית משהו רע ואתה מת, בגלגול הבא שלך, איכשהו אתה צריך לשלם על זה, נניח, ולהפך, בסדר? רבי נחמן אמר, העונש של בן אדם שעושה עבירות זה שהוא עושה עבירות, זה העונש שלו. זאת אומרת, עצם העבירה זה עצמה העונש. זאת אומרת, עצם זה שאתה מתלונן על המציאות ואומר היא לא מספיק טובה, זה העונש שלך, שאתה חושב שהמציאות לא מספיק טובה, עכשיו תסבול. עצם זה שאתה מעביר ביקורת על המציאות, זה העונש שלך. אתה התלוננת עליי, יפה זה, אתה יודע מה העונש שלך? שאתה התלונן עליי. אני מצליחה לראות את זה ככה, כשאת מתלוננת על המציאות, את לא צריך להעניש אותך, זה העונש שלך. אם את ממש מתלוננת על המציאות, אז את ממש רע לך. עצם זה שאת מעיזה להעביר ביקורת על המציאות, זה העונש שלך. יש מציאות שהיא עושה דברים מסוימים, ואתה מעביר ביקורת, אתה אומר, מה פתאום המציאות החליטה שהוא יהיה לו כסף ולי לא? אתה מתחכם, אתה מתחיל פה לתת עצות לבימאי מה לעשות. אין בעיה, לך תעבוד שם, אין לי כוח לעבוד, תסבור. אבל אם אתה תגיד, אני לא מבין כלום, אני בסך הכל דרגיר רווק בתוך המערכת, מה שקורה קורה, לא יודע כלום, רק אתה לא צריך לעשות כלום. בסדר? אבל אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אבל אני לא רוצה שיהיה ככה. אוקיי, אתה לא רוצה. בבקשה, לך תעבוד. אני רק לא מבינה מה זאת אומרת, מה ש...